טוב, מה עניין החזיר? פרשת שמיני, תחזיר לא תאכלו, פרשת ראה, גם תחזיר לא תאכלו כי מפריס פרסה אהוב שעושה שסע, וגרה לא ייגר. מאיפה הגענו מהחזיר גם? זה עניין של לחזור. חזרו בהם בית שמיים בית הלל, כל הלומד בנו חוזר. בלשון התורה זה לשוב. ושבת עד השם אליך, לשוב, לשנה, ושנדם לבניך, לשנן עוד פעם. אז איפה הגענו לחזרה, לשון חכמים? איך זה קשור לחזיר? אז ככה, קודם כל חזיר, כמו שאמרנו, הוא חיצונית, זה לשון חזה, כאילו שאומר, בואו תראו, בואו תראו כולם. החזיר מראה לכולם, הנה, אני חיצונית, יש בי סימני טהרה, יש בי... אני מפס פרסה, שעושה שסע. לכן הוא מראה בה ומראה לכולם, אבל באופן חיצוני הוא טוב, נזם זהב באף חזיר. גם האף שלו הוא ככה בולט. מראה לכולם, גם ידוע שחזיר יש בו איזה זמין לבן אדם, אז נזם זהב באף חזיר, חזיר אישה יפה וסרתם. כלומר, חיצוני תקום מעולה. במידות החיצוניות מצוין, אבל בפנימיות זה מקולקל. אישה יפה וסרתם. ואמרו שהשני נביאים פרשו את הדבר הזה, משה רבנו את החזיר לא תאכלו, ודוד המלך יחר, זה סמן החזיר מיער. מה פרסמו? פרסמו שזה מואב, שזה אדום. זה כל התרבות המערב. איפה רואים? אצל עשיו, שהוא התחתן בגיל 40 שנה, בקחתו את... הוא לקח את הבמה בטענה, את הדעת. מה זה בן 40 שנה? הוא אמר, אבא שלי בן 40 שנה לקח את רבקה. אז גם אני כמו אבא שלי. חיצונית אני מעולה. אבא שלי בן 40, אני בן 40. כמובן חיצונית, בסדר. אבל מה הוא לקח? הוא לקח את בת אדום, סעירה אחיבי ובת ישמעאל. אז חיצונית. אז זה בדיוק המערב, שהכל חיצונית זה מאוד, מדברים גבוהה גבוהה, אבל... זה הכל, בקרבו לשים מרבו, הכל שקר וחזק. הכל סתם מצגות וצביעות, פשוט זה מאז ומעולם. וזה, עכשיו, איך הגענו באמת מכאן לעניין של חזרה? מהחזיר. כיוון שכתוב שיש אני המחזר על הפתחים. אז חכמים מסתוב, אני המחזר על הפתחים במסכת פאה. מה זה אני המחזר על הפתחים? אני אומר חזר על הפתחים, הוא פשוט עובר בין בית לבית ומושיט את היד שלו בצורה כזאת, כמו הוא מראה, מראה לכולם, אני צריך. אז מכאן, זה דומה ממש כמו לחזיר, שהוא מראה, פושט את לפיו ואומר, הנה, תראו, אני טהור. אז מכאן באה המילה חזרה, שאדם חוזר ומראה את הדברים, כמו אני אומר חזר על הפתחים, עובר מבית לבית ושם מראה. זה לא בדיוק באותו לשון, אבל הקשר זה כמובן אותו עניין, שהוא חזר עובר בין בית לבית, ככה אדם שחוזר, עובר על הדברים עוד פעם ועוד פעם. וזה, מכאן הגענו למילה חזיר, חזרה, אבל היסוד הוא כמובן של העניין של החזיר, שהוא מראה לכולם חיצונית אני בסדר, אבל כמובן גרה לא ייגר והוא כולו צבוע ורמאי.